ההרצאה שלנו היום תתמקד על תמ"א 38. כמו שחלקכם כבר יודעים, תמ"א 38, יש כל הזמן יוצאים עדכונים. תמ"א 38 יצא תיקון 3. חלקנו מתעסקים יותר בתמ"א 38-1, תיקון 3. חלקנו מתעסקים יותר בתמ"א 38-2, שזה מעין פינוי-בינוי. רוב עיסוקי בשנה האחרונה במיוחד, בנושא של התחדשות עירונית, פינוי-בינוי, תמ"א 38, תמ"א 38-2. קריית אונו, למי שביניכם גר פה באזור, דווקא מאוד ידועה גם בנושא פינוי-בינוי, בפרויקטים שמתקדמים. סך הכל מדובר על רשות שמקדמת פרויקטים כאלה, ואני שמח ככה להיות פה. ומי שגר פה באזור, אז אני מאמין שיהיה לכם קל, יש פה קרקע פוריה לקידום פרויקטים מסוג תמ"א 38. אנחנו נחלק את ההרצאה לשלושה חלקים. החלק הראשון של ההרצאה, אנחנו נדבר על התנהלות. איך אנחנו מנהלים פרויקטים של תמ"א 38? אנחנו כל הזמן שומעים איך לעשות הסכם. אנחנו שומעים מבחינת התנהלות, איך לעבוד, על מה לתת את הדגשים. תכנון ובנייה, אנחנו יודעים מתי חלה, מה החוק אומר. מיסוי, אנחנו שומעים כל פעם על השינויים שכרוכים. אחת הבעיות הגדולות שאני נתקל בה, כמי שגם, מעבר למי שעושה חוזים, מייעץ גם לעורכי דין שמלווים פרויקטים, זה איך להתנהל. אם אנחנו נדע להתנהל בפרויקטים מסוג תמ"א 38, יהיה לנו הרבה יותר קל להוציא את הפרויקט לפועל. המטרה שלנו הערב, לא רק לדעת להתנהל ולראות את הדגשים והסעיפים הרלוונטיים בתוך הסכם המכר, המטרה שלנו גם היום כעורכי דין, מי שביניכם עורך דין, כי אני מבין שיש פה גם חלק שהם בודדים שהם לא עורכי דין, צריך לדעת גם מתי כדאי לנו לבצע את הפרויקט, מתי מדובר על פרויקט שמבחינתנו הוא פרויקט שאנחנו רואים שיש פה צפי כלכלי, האם כדאי לנו להשקיע את הזמן, להתעסק בפרויקט הזה, ואיך אנחנו מתנהלים, האם אנחנו מחתימים על הסכם שר תרחה, האם אנחנו מחתימים על ליפוי כוח, מתי עושים את זה, באיזה שלב עושים את זה. אנחנו רואים לא פעם מצבים שאנחנו מגיעים דיירים למסע ומתן, מתחילים להגיע איתם להסכם שכר טרחה, והם היו במשרדים קודמים, והם די באלם שאומרים להם שיש להם לחתום על הסכם שכר טרחה. אנחנו רואים הרבה פעמים בהסכמים שהדיירים בתמ"א 1 מתבקשים לתת הערת עזרה לטובת היזם, ומי שביניכם יצא לו להתעסק בפרויקט יהיה באלם עכשיו, מה שאני אומר, יגידו, לא נותנים הערת עזרה, כמו שאדון אמר. רבותיי, זה דבר שאני לפני 3-4 שנים אמרתי אותו גם בהרצאות. בשנה האחרונה יש שינוי מגמה. אני יכול לומר לכם שהנחלנו איזשהו בסיס ובאנו ואמרנו בתמ"א 1, בניגוד לתמ"א 2 ופינוי בינוי, לא לתת הערת עזרה. כולם כבר יצאו מנקודת הנחה, לא נותנים הערות עזרה. זה מזכיר לי, בדיוק כמו שאנחנו מדברים על as is בחוזה בעסקאות מכר, אנחנו אומרים שהדירה תימכר או הנכס תימכר as is. היום באים לעורך דין, אומרים לו, תמחק את ה-as is. הוא אומר, מה, ככה עושים הסכמים, מאז ומעולם. רבותיי, אנחנו כבר נראה הסכם, אנחנו נראה איך אנחנו מתנהלים, איך בונים את ההסכם. אני לא מפחד מהערת עזרה. יש לנו הרבה בעיות שאנחנו מגלים אותם היום. יש לנו היום דיירים שחתמו על הסכם תמ"א 38 בשלב הראשוני, לפני שרשמנו הערה על רכוש משותף, לפני שיצרנו יחידה רישומית חדשה, כבר נסביר מה זה כל דבר, מוכרים דירות, רכשו את הדירות רוכשים חדשים שהם לא חלק מההסכם ותוקעים את העסקה. אם היינו רושמים הערת עזרה מלכתחילה, הערה על הימנעות מעשיית עסקה, ונותנים ייפוי כוח בלתי חוזר לבא כוח הדיירים, שהוא יכול לאפשר את ביצוע העסקאות, לא היה קורה המצב הזה.